מיקי, אמרתי לכם לא לעשות קקי בחצר. חוץ פנים. טוב, בכל מקרה. מה קורה חברים? כאן אני. והיום. איפה? אוקיי. אני צריכה לקומה הבאה. חכו. time set night. שאני צריכה לישון רגע? לא. תפסיקו לנבוח, חכו. תהיו בשקט. אוקיי, היום אנחנו נעשה פקודה. בואו נתחיל. וואי, זה סתם מלאג עם הדברים האלה שתדעו. אוקיי. בואו נלך למקום כלשהו. מה זה? סתם שטויות. מה זה? מה זה הדבר הזה? סתם מלאגים. שתקלו. בואו נעשה פקודה. שנצרות אם זה עובד, אם אני עושה קיל. זה עובד! גיימוד 0. אוקיי, בואו נעשה את הפקודה הזאתי. את הפקודה בעצם של פוקמון בו. טוב, אתם פשוט, אתם בטח יודעים איך לזמן פוקמון בו, פשוט יהיה כוח לזמן. אוקיי, טוב, תהיו בשקט. יכול לקחת קצת. אומייגאד! זה מגניב! What the fuck? מה זה הדבר הזה? די, תיקח קומנט בלוק. מגניב. טוב, אנחנו נתרחק. יש פה בקתה קטנה, ואנחנו לא נלך עליה. נראה לי פה מספיק טוב. יש לך גיימוד אחד, סטומני. גיימוד. אני אעשה, זה פקודה של פוקמון גו. עכשיו צריך רדסטון. זה לא גרסה. טוב, שנייה אני אעבור גרסה. טוב, בוא נראה אם זה עובד. כן, זה עובד. אוקיי, מה שצריך עכשיו לעשות זה וילג'ר. לקחת וילג'ר. כל אחד כזה זה 3 כדורים. ככה.
עוד שנייה זה. וואי, זה לא זה. שוק. אל תלך ולהגיע. נו די כבר. לא, אני לא מסוגלת את זה. אז הוא פשוט... אוקיי, עכשיו, כולנו נחזור את הווילג'ר. פשוט זו... נו, זה לא עובד הווילג'ר. כולנו נחזור את הכבשים. נו. הנה, כל פעם שאתם תופסים נגיד קיוס. אתם תופסים קיוסה זה נותן לכם כזה. ואם אתם תופסים מרובריין זה משהו אחר בכלל. שלום לך. זה לא נראה לי זה עובד רק מגניב נכון? אז זה לא עובד. לא נראה לי שזה עובד על קוביות רפש. מה קרה? מה זה ווילד קאו? לא, לא צריך לעשות את זה על החזה. אוקיי, בואו נראה אם זה עובד. אני מחשב פעם. לא, זה עבודה, אני מחשבה בגלל שהיא מחושפת. ננסה על זומבי. יצא לי תינוק זומבי, אומייגאד. יש, זה עבד. עוד זומבי. למה יוצאים לי שלפות על זומבי? אומייגאד. כן, זה היה רעיון לא כזה מתחשב. אוי לא, זומבים הורגים את הווילג'ר. בואו נעשה זה הרבה יותר מעניין. וואלה, זה לא יכול לשמוע אתכם בשיט. מה זה ווילד פיג? אני צריכה לתפוס אותו כאילו? חכו, איירון, אני צריכה איירון, אני חייבת איירון. הנה איירון. ניקח 64 איירון. לא נשמע אותך. רגע, וילג'ר. חכה. לא יכולה לטרוף את הכל בבת אחת כי זה יכול בעיות. תסתכלו, יש לנו 64. מעניין מה יקרה אם אנחנו נתפוס את הווילפי. זהו, יש לנו אותו. וזה כל הפקודה בעצם. מקווה שנהנתם. גם אתם תוכלו להשתמש בה אם אתם רוצים. פקודה ממש מה זה הדבר הזה? פקודה ממש מעניינת. בוא נתפוס אותך. כמעט אוכל הזה. למה לא מתחיל לתפוס אותו פתאום? סלח לי. טוב, זה היה הסרטון של המקווה שנהנתם ויאללה ביי.